הצבעה. אני בג'ונגל עם שבט נפץ והשלוחה. כבר מתרגשים, כולם יודעים שיהיה טירוף כמו כל שנה. חיים בג'ונגל על הפצצה המחצבה רכש שליטה הפכתי ימין, מגיע היום, הרסתי הכל, איזה חלום. עולה לאוטובוס, מלא חברים, גם המדריך פה, הג'ונגל יוציא. לא מאמין שזה הגיע. ג'ונגל. לא מתחילים כבר להזיע. חצי רגע, כולם יודעים שיש לשולחן וים שותים. הבנש פה מפוצץ, הקוף עובר מעץ לעץ. 100 צוקים נכנסים, עומדים מולי 3 צלים. שהכביש והנמס מגיע, לא נכנס. מחסן מקדש שעומד ניצב, כולם להזיז את הדוסקה עכשיו. לפיד עולה לשם. רותם טמבו. לי המפיק, ערן יסוד, הגולן. אל תעזבו, מתחננים. אפק נדן. שיזוף נכנס. קח עוד צהוב. ירוק אדום. יש חור במקלחות, בשירותים שחור. אני קופץ ועל קפיצות. הטלפון מהיר יכול לחכות. במסדרים